Honey? Yes? What the? What, what? It's our ben bechor, Baruch McLaren. When? Where? Who? What? Me? What? When? How? מרגיש שפספסת משהו? Yes! רוצה לראות מה שמתאים לך בזמן שמתאים לך? Yes! רק באוגוסט מצטרפים ל-YES בהתחייבות ל-36 חודשים ונהנים מ-YES MAX ללא תשלום. כן, YES MAX ללא תשלום. להצטרפות חייגו כוכבית 2080.